מה העניין של רבנות צוהר? האם מותר לסמוך עליהם מבחינת הכשרות והגיור? האם זה בסדר הלכתית? אם זה בסדר הלכתית, האם יש גם בעיה אידיאולוגית בשעה, לא יודע, בעלי עסק אומרים שהמשגיחים של צוהר נמצאים יותר ועושים יותר עבודה, והמשגיח של הרבנות הראשית בא לקחת שק. האם גם ככה הרבנות עדיפה? ארגון צוהר הם לא צבי רצון מהרבנות הראשית. ריבונו של עולם אינו שבע רצון משום דבר על ידינו. כי אם היה שבע רצון מהכל, לא היה לנו תפקיד להתאבד. שום דבר אינו שלם בעולם. אבל הדבר, אדם נידון על פי רובו. רובו זכויות צדיק, רובו חובות רשע. אומר הרמב״ם, וכן העיר, וכן המדינה. בוודאי יש חסרונות ברבנות הראשית, כמו בכל דבר על יד המדינות. אבל הרוב הוא בסדר. הוא טוב מאוד. ולכן, לא צריך להקים רבנות חלופית. אלא, לעזור, לתקן, ברבנות הראשית. העניין של הכשרות חשוב לך, אשריך. תלך לעבוד במחלקת הכשרות הארצית. כמו כן, ואגב, הרבנות הראשית מודעים לכל הבעיות ומטפלים בכל הבעיות. יום אחד, ראש מחלקת הכשרות הארצית נתן לנו הרצאה, לנו הכוונה רבני בנימין, 40-50 רבני בנימין, שאי אפשר לספר להם סיפורים. הוא נתן הרצאה, שעה, שעה וחצי, מה קורה שם, ו-90 ולא יודע, 5% כל הרבנים הסכימו, וחלק שאלו אותו שאלות נוקבות, הוא ענה. 3. יש להבדיל, 3. כשרות הארצית זה לא דבר כך. זו מערכת מאוד מאוד מסוימת. משל, למה הדבר דומה? האם בצהל יש תקלות? כן, ודאי. יש עוד כמה, 100,000 חיילים. אז אתה רוצה שלא יהיה תקלה? אתה רוצה שלא יהיה חייל שאין לו מה לעשות כל היום, וחייל שעובד פי שניים, מה אתה רוצה? זה בלתי אפשרי. נוסף לך. אז לכן, לא קובעים על פי חריגים. לא קובעים, לא עושים החלטות. 4, נבחור לסופו. יש להבדיל בין המערכת של הכשרות ובין היהודי הפרטי שצורך. נגיד שיש בעיות בשחיטת עופות. זה מובן מאליו. כל יום שוחטים 800,000 עופות.
אז אתם רוצים שלא יהיו בזה תקלות. זה בלתי אפשרי. גם השוחט הוא שוחט נונסטופ. היה שוחט בכפר הקטן, מביאים לו חצי תרנגול כל יומיים. 800 אלה. אבל זה לא נוגע לי, כי אני סומך על רוב וחזקה. רוב העופות קשרים, וגם חזקה. כלומר, כל זמן שהוא הוכח להפך, העוף הזה קשר. אם אתה לא סומך על רוב וחזקה, אתה מתבקש לעזוב את הישיבה. אלא אם כן, תביא לי תעודה מי יעקב אבינו, שאתה יהודי. מי יש לו פה הוכחות שהוא יהודי? או כהן. אבל נעזוב כהן. יש לך הוכחות שאתה יהודי? יש לך עץ משפחה? מי יעקב אבינו עד אליך? שכל שלב חתום? לא. אז מה אתה עושה פה בישיבה? אולי אתה גוי? גם אגיד לבחורה שנפגשת איתך, שתבדוק. נראה צדיק, מתפלל, לומד, אבל אולי הוא גוי. יוצא שבדברים חמורים מאוד, סומכים על רוב וחזק. כך גזר ריבונו של עולם. אדם יש 10 חתיכות בשר. קטנות, אחרי זה יש דין מה שנקרא חתיכה רויאלית. אחת טריפה, 9 קשרות. מה הבעיה? לוקח, אוכל. רוב הסיכויים שזה קשר. עוד אחת, אוכל. גם רוב הסיכויים. נשארו 2. רוב הסיכויים שכבר אכלתי. אוכל את הכל. שולחן ארוך. אומנם זה מחלוקת ראשונים. רגע, רגע. כל חתיכה לא חודי קשרה. כל החתיכות. מה? זה לא יכול להיות שכל חתיכה לא חודי קשרה וכולם ביחד לא? גם זה מחלוקת הראשונים. אבל יש שיטה כזאת. זה דוגמאות איך סומכים על הרוב ועל חזק. עכשיו, האם מותר לסמוך עליהם מבחינת הקשרות? תשובה פשוטה מאוד. איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת מרחוק? אי אפשר לדעת. אי אפשר לומר כן, אי אפשר לומר לא. גם שם שמעתי תקלות. הנה, הכשר. אבל בישלו בשר וחלב. אבל אולי זה פעם כל 1,000 פעמים. אי אפשר לעשות הכללות. אני לא יודע. אבל יש עיקר. צריך רבנות אחת. בעיר אצל רב אחד. בישיבה צריך רב אחד. אלא אם כן, בטעות הם מסכימים בכל דבר. דבר אחד לדור, אמר ריבונו של עולם, אמר משה רבינו יהושע בן נון, ולא שני דברים אלו. אתה הדבר. הסכנים, הח על קודקודם. אל תיתן להם. הסכנים, הם בגיל של יהושע בן נון, אולי יותר. יגידו, מי זה הצעיר הזה? איזה ישיבה הוא למד בכלל? נון אחד. נון. מי אבא שלך? אתה ממשפחה מיוחסת? מה זה? אך על קודקודם. אל תיתן להם להביע דעות. חיה פה, אדר לא מוסיף. וסנהדרין, סנהדרין אחד. ומי שחולק על הסנהדרין, זקן ממרא. גמרנו. אחרת, אי אפשר לתפקד. אומר ספר החינוך, בסנהדרין לא עושה טעויות, עושה טעויות. עכשיו, אפילו קורבן על זה. קורבן העלם של ציבור.
אבל עדיף טעות מדי פעם, מאשר הכל יהיה מוטה. הכל, כל איש הישר בעיניו יעשה. כמובן בימינו אין סנהדרין, אין דין זקן ממרא. אבל יש תוספות מביא ירושלמי, שרב אחד הגיע לעיר אחרת, אמר אני לא אוכל את זה. איזה חלב, איזה שומן. אמר לו הרב של המקום, או שאתה אוכל מיד, או שאני מכריז עליך זקן ממרא. כי אני הרב שלי. כמובן זה ביטוי, זה כן אומר. ואחד סיפר לי. רב אחד עשה, לא יודע, בריסודה, בר מצווה, משהו, סעודה. בא רב אחר, אמר לו רב המקום, כבודו לא אוכל מזה? לא, למה? אני לא סומך על הכשרות שלי. סגר את הדלת ממפתח, לקח כיסא, ואמר, כבודו אוכל מזה? או שאני שובר לו כיסא על הראש. אני אוהב את הסיפור הזה. זה סיפור בתוניס, אבל גם אשכנזים יכולים. אבל כיסאות לא, הם לא נשברים. אמרתי לשבור כיסא על הראש. התקלה הזאת, יש כבר עם החרדים. הקימו לעצמם כשרות בחוץ. אמר הרב קוק, התופעות כאלה. הם יכניסו את הרפורמים. כי הרפורמים יגידו, כשרות של הרבנות, כשרות של החרדים, מה זה של החרדים? כל מיני כשרויות של החרדים. חרדים אשכנזים, חרדים של הספרדים. יום אחד הייתי בבית מלון, משהו, איזה אירוע, אז אכלו, אז היו, היו פתקים, איזה כשרות כל דבר. הסתכלתי, אז הוא אומר, זה שוקיים של הרב מחפוז. אמרתי, אני לא קניבל. זה, למה שהרפורמים לא אלה עם כשרות שלהם? כבר הקונסרבטיבים כשרות שלהם? היהודי הפשוט, הוא כבר לא יודע כלום. הוא לא יודע לחקור, הוא רואה כשר, כשר. וגיור. אז היה בית דין כזה של גיור, בית דין כזה. בית דין של הרפורמים, ויש כבר. ונשאיר לקונסרבטיבים, בית דין לגיור. צריך דבר, דבר אחד. לגיור. צריך ראש ממשלה אחד. עשה הדין, כן? ראש ממשלה אחד, רמטכ"ל אחד. בהתחלת קום מדינת ישראל היו תקלות בצה"ל. שבת, כן, לא, פקודה, שבת, ובלגן. אמרו, נקים צבא דתי. צבא חילוני, צבא דתי. אמר בן גוריון, עם אחד, מדינה אחת, צבא אחד. אמר רב גורן, קיצור. מה נעשה שתי צבאות? אפשר, צבא מתנחלים, צבא שמאלנים, צבא אשכנזים. צבא ספרדים, כי לא קמים באותה שעה, אז זה בלתי אפשרי. לכן, צריך ראש אחד, בכל דבר, בפוליטיקה, ברפואה, תעשה חיסון. אל תעשה חיסון. אם לא תעשה חיסון, תמות. אם תעשה חיסון, תמות. חבר'ה, אתם מוכנים לתאם ביניכם? אולי תשגע לנו את השכל. הייתי לוקח כל הרופאים, סוגר אותם בחדר, אומר, אתם יוצאים מפה עד שאתם כולכם מסכימים. מה אתם משגעים אותנו, אנשים הפשוטים? אנחנו לא יודעים מה אתם רוצים מהחיים שלנו. אסור לבן אדם חכם לחשוב אחרי זה, אני אומר, ודאי מותר לו לחשוב מה שהוא רוצה, אבל לא להורות הלכה. בשיעור תיאורטי יכול לומר מה שהוא רוצה, אבל לא להורות הלכה. גם רופא יכול לחשוב אחרת. אבל צריך הנהגה מאוחדת, אחרת אנחנו משתגעים בדבר הזה. גם ילדים, הורה אחד, כלומר שני הורים מתואמים. אם הם לא מתואמים, הילד הזה הוא יוצא מטורף. בן סורר ומורה, והביא אותו אביו ואמו, שווים בקומה, שווים בקול, שווים במראה,
הם צריכים להיות שווים, שווים, שווים. זה בלתי אפשרי. אבל העיקרון, פשוט, אם הם מושכים כל אחד בכיוון אחר, אז אתה מתמה כשהילד יוצא בין סורר ומורה? אז מה יהיה באמת? אז הספר הינור אומר, יש להם שנה, שנה לדבר יחד, מתאם עמדות, נולד הילד, אז הם אומרים לו ישו, הורים מתואמים, ולא כל הורה אומר דבר אחר. עד כאן פרשת צור. איך אתה יכול לדבר? יש 800,000 עופות. עכשיו, אתה תלך לבית ה... איך זה נקרא? מטבחיים? תעמוד על יד שוכר. כן. מה אתה רוצה? לא, אני מדבר. ואתה יכול לדעת אם הוא לחץ עם הסכין? אסור ללחוץ. רגע, אני אחזיק לך את היד. והסכין. הסכין הוא מחודד, תביא את הסכין, נפצעת. זה בלתי אפשרי. אתה לא יכול לבדוק. אלא יש משגיחים, הם בודקים, זורקים אחד החוצה, וכן הלאה. אתה לא יכול לבדוק. שכחתי לומר עוד משהו בזכותך. בימין, כדי לתת הכשרים. צריך להיות חינוך, או להיעזר בחינוך. כי מכניסים באוכל כל כך הרבה דברים, לא ייאמן. אפילו בלחם מכניסים דברים. אחרת הוא יירקב, אחרת הוא לא יודע מה. מכניסים כימיקלים בלי סוף בכל דבר. אז אם אתה, אז ברבנות הראשית, יש כימאים, בודקים כל דבר. אז תביא גם כימאי. זה, בודקים, כימאים, חייבים יש הפתעות. למשל, קוקה קולה, זה כשר או לא? תלוי. יש מדינות שזה כשר, מדינות שזה לא כשר. אם יש הכשר, זה כשר. כל פעם השאלה, מותר לי לשתות קוקה קולה ממדינה אחרת שנכשר? לא. אבל זה אותו קוקה קולה? לא. התמהיל. לא יודע, של הקוקה קולה, משתנה ממדינה למדינה. כי במדינה הזאת אוהבים טעם כזה, במדינה הזאת טעם כזה. זה גם משתנה משנה לשנה. כי יש טעם אחר כזה, הצד השווה בין כל הקוקה קולה, שכולם רעל. זה לא משתנה. תיקח קוקה קולה, תשים בפנים כף ברזל, אחרי שבועיים היא חלודה לגמרי, אכולה לגמרי. אז זה הצד השווה. אבל קוקה-קולה אחר. הרבנים שנותנים הכשר על קוקה-קולה, הם חותמים מלא מסמכים שאסור להם לגלות מה שיש בפנים. אז אתה צריך כימאי לשקוט קוקה-קולה. אז אני לא יכול לשתות קוקה-קולה. אל תשתה בכלל קוקה-קולה. עם כל זה ללמד תורה, בקולה בא. יותר תן לי קוקה-קולה. כן, מה רציתי? תגבור זה טוב מאוד. מה זה תגבור? אתה בא, אומר שלום הרבנות הראשית, אני רוצה לעזור. ברוך הבא, מעולה. זה לא נקרא תגבור. יכול להיות שהמשגיח של הרבנות הראשית הוא עולה כסף. יכול להיות. זו מערכת יקרה. כל זה. אני לא חושב שהמשגיחים הם יודעים העשירים. יש תלמיד ולמד בישיבה לפני 40 שנה, הוא משגיח, אפשר להזמין אותו כאן. רק כמובן שכחתי שם. אתה זוכר? לא, לא, לא. תלמיד למד פה, אחרי זה נעשה משגיח. לא זוכר. הם לא עשירים. זה מערכת מסובכת. כמו שאמרתי, צריך חימאים, צריך בקרה. אני מקבל כל שבוע דוח באינטרנט. של הרבנות החרשית, מחלקת את הכשרות הארצית. זה לא קשר, זה לא קשר, זה לא קשר. אני לא יכול לנחש שזה לא קשר.
החליטו. ויש גם רמאויות. מוכרים לך עם, עם מדביקה אחרת. זה בעיה לשים מדביקה? כמה זמן לוקח להדפיס מדביקה במחשב? רמאויות ושקרים, בלי סוף. צר משגרת, מסגרת, עקיפה ובדיקה וכו'. אז אתה רוצה לעזור. מעולה. תלך לרבנות הראשית, ראש מחלקת הכשרות הארצית, הוא עם כיפה סרוגה, גם הסגן שלו כיפה סרוגה, תבוא עם כיפה סרוגה, תגיד, גם אני אשים כיפה סרוגה, מה אתה רוצה? לאכול. אבל לאכול, בטוח, רגע, תבוא לי. כן, מי רצה? לאכול. זה כתוב פה. בשעה... מה? בעלי עסק אומרים שהמשגיחים של צוהר נמצאים יותר ועושים יותר עבודה במשגיח של הרבנות בא לקחת שק. האם גם ככה הרבנות הדיקה? אותה שאלה אתה שואל. יכול להיות. אבל האם כולם זה ככה? אולי זה יוצא דופן? אולי זה הכללה? אבל אני בטוח שיש כאלה. בכל המקצועות בעולם, בלי יוצא מן הכלל, יש רמאים, יש הכללים. אבל מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעקוב. אז עוקבים, עוקבים. אבל זה לא יכול להיות 100%. יש רופאים רמאים, יש רבנים רמאים, יש פסיכולוגים רמאים, יש חשמלאים רמאים. בכל ענף יש רמאים. אז מה? נסגור את כדור הארץ. אלא צריך מערכות עקיפה. אבל יכול להיות אחד הוא לא רמאי, אחר הוא כן רמאי. אי אפשר לסגור נושאים כאלה. אלא מה עושים? נוכל אחרות. אני לא יודע אם זה נכון. אולי יש בעלי עסק שראו את זה. אני מאמין להם. אז מה? אז זה אומר שכולם ככה? ככה אי אפשר. אלא אתה חושב שהם לא טובים. תגיד, אני רוצה להיות משגיח משגיחים. בבקשה. אני רוצה להיות. לא. אם יש תעודת כשרות, אתה יכול לאכול. לא, לא, לא. יש תעודת כשרות עם תאריך תקף. אתה יכול לזמור. אין בעיה. זה... ראיתי הרבה רבנים גדולים. מביאים אוכל. איזה באיזה יכול להיות תעשייתי וזה. יש כשרות. אוכל. לא מתפלפל, לא וכולו. רוב וחזקה. אתה רוצה לחפש כשרות מהדרין? אפשר. אבל לדעת, שמהדרין זה לא תמיד יותר טוב מלא מהדרין. פעם היה הרב יחזקאל דאום, זיכרונו לברכה, רב של רמת מגשימים. רמת מגשימים מגדלים תרנגולים, והוא רצה לדעת אם במפעל ששוחטים וכל, הכל בסדר. בא עם המשלוח של העופות, לבוש כמו מושבניק, להסתובב שם. כי אם היה אומר אני הרב, אז מיד היו מסדרים את הכל מוכנים איתם. הוא הסתובב שם. דפק בדלת של המשגיח. כן, מה אתה רוצה? אני הרב של רמת מגשימים, יש לי כמה שאלות. כמה שאלות? הוא לא יודע לענות. הוא אמר, לא, זה בסדר. ראיתי שלא. כל דבר ראיתי שלא. בסוף התעצבן עליו המשגיח. הוא אומר, צריך שיהיה חוק שאסור לרבנים להתלבש כמו זה. אז הוא ענה לו, צריך שיהיה חוק שהמשגיחים צריכים לדעת הלכה. תראה, יש אנשים לכלוכו על האוף בצפון, שאחרתי את כל האוף הזה. אוף מה? כן, של הרב ירבח. אני מכיר את הרב ירבח בעל כן. הוא צדיק גדול. כתבתי ספר, שאחרתי את השם. פשוט הגרדה. וגם בדקתי, שאלתי, אז יש שקרים. לפעמים מסברים על הקשר, זה לא קשר, אני אומר לו לא קשר, שהוא כן קשר, לא להאמין.
יום אחד מישהו בא אל הרב לנדו, רב גדול בכשרות בני ברק, אמר לו, בקלה זה כשר, דק בקלה? כן. אין בעיות? לא, אין בעיות. אולי יש לו? אין בעיות. אז אפשר לאכול? אפשר. לא להכניר? לא, לא צריך להכניר. ואם ירושה, מישהו לא רוצה לאכול? לא רוצה לאכול, שלא יאכל. למחרת מודעות. הרב לנדו אמר לו לאכול בקלה. הרב פיינשטיין ישב בארוחה, ביקש חלב, חלב ישראל, כל מיני חותם, נכה, הסתכל, יחזיר, לקח הסוג השני. למחרת מודעות הרב פיינשטיין הזה חלב. באו מהמפעלה, מה הרב עושה? לא עשה. למה הרב לא שתה? זה היה ריק. אז יש גם שמשמיצים דברים טובים, ויש גם שמעללים דברים רעים. אנא, חוש ביקורת. אז צריך כשרות אחת, מדינה אחת, עם אחד, צבא אחד, כשרות אחת, רבנות ראשית אחת, גיור אחד. הגיור זה הכי חמור. מילא כשר לא כשר, אני לא אוכל. אכלתי, אעשה תשובה. אבל אני לא יודע אם הוא יהודי או לא. אז מה אני אעשה? הרי לגייר בן אדם, צריך להיות בטוח שזה גיור כדין. אז איך אני יכול לדעת? עכשיו יצטרכו לנהל ספרי יוחסין. אני לא יודע מי יהודי, מי לא יהודי. אם הוא קיבל מצוות, לא קיבל מצוות. אני ישבתי כל כך הרבה שנים בבית דין לגיור. מלא רמאים באים להתגייר. ואני נאיבי, אבל צירפתי לבית דין את הרב אליהו מלי שהיה רם פה, שמלבד שהוא צדיק, הוא גם חכם. לימד אותי איזה שאלות לשאול. מה אתה מברך אחרי לחם? אני אף פעם לא אוכל לחם. מה אתה מברך על... לא, על מה אתה מברך על אורז? לא אוכל אורז. מה אתה מברך אחרי שירותים? לא יכול לומר. אחר כך מצאתי שיטה. איפה הבנים שלך לומדים? בספר ספר. בספר חילוני. לא אמית. בשבוע הבא, כל הילדים לומדים בספר דתי. שאלה חלוקית. מה הבן שלך עושה בזמן הפנוי? בשבת, בשבוע הבא, כולם בבני עקיבא. אפשר לדבר עם הילד? כן. אתה הולך לבני עקיבא? כן. איך קוראים למדריך? לא יודע. הוא לא הולך לבני עקיבא. חידוש, חידשתי. אי אפשר לגייר בן אדם שהילדים לא הולכים לבני עקיבא. זה חידוש שלא שמעתם אוזן. אבל היה אחד צדיק. הוא בא להתגייר. אמרתי לו, היה כזה עם פאות וזקן וכל הציוד. מה אתה לומד? לומד משנה ברורה. מה אתה לומד משנה ברורה? לא יודע, הלכות שותפות עם גוי שבת מסובך. אפשר לשאול אותך? שאלתי אותך, ולכך ידעתי. הוא ידע הכל. והוא היה תלמיד של אחד הרבנים בבית הדין. והוא דיבר עליו שבחים. למחרת נודע לנו שהוא נסע לחוץ לארץ להביא את החברה שלו מרוסיה. מיד הוראה לכל בתי החולים לא למול אותו. זה רמאי על רמה, אה? טוב, זה ככה. ברוסיה, או להיות רמאי, או לא להיות. כי שם כולם שקרנים ורמאים, ואי אפשר לתאר. מה, זה יהיו פה כמה גיורים. וזה גם עוול לגר. הוא חושב שהוא גר, הוא רוצה להתחתן. אתה לא גר. עינוי הגר יותר מזה לא חושב. לפעמים באים אליי אנשים לגיור. אני לא מבין. אבא ואימא, שלושה בנים, שתי בנות, שלושה בנים ישיבות הסדר, שני בנות במדרשות, הורים צדיקים. במקרה מצאנו שהסבתא שלנו התגיירה גיור לא תקין. איזה עוגמת נפש. חיטטו בניירות. טוב, גיור כזה לוקח 5 דקות, זה ברור. אבל איזה צער, צריך גיור אחד, הכל צריך אחד.
יש יותר מדי עומס על הרבנות הראשית, אין בעיה להציל סמכויות. אתה רוצה לטפל בכשרות? בבקשה. אתה תקבל אישור מהרבנות הראשית, הנחיות של הרבנות הראשית, ואתה תעבוד תחתם. אמרנו. יש עוד שאלות? יש הרבה שאלות כי אנשים רעבים. אתה לא יכול להגיד, אולי כן, אולי לא. היה פה ברוב היהודי מאפייה או משהו. הרב נבנצל הוציא פסק שאסור לאכול שם. תבעו אותו בבית המשפט. קנס עצום. אני זוכר, התגייסנו להגן עליו. גם מותר לכתוב כשר, גם אם זה לא כשר. יש חוק כזה, לא זוכר. אסור לומר, לכתוב בהשגחת הרב הזה, אם זה לא נכון, מותר לכתוב כשר. הרב נמצא אמר, תורידו שכתוב כשר. לא חייבים. אז היה, מה? כן, יכול להיות שכשר, אני לא זוכר. עשו לו צרות, ואימו בכנס של מאות אלפים. בסוף התגייסנו, לא בכסף, הצלנו אותו. לכן, אני לא יודע. הרבנות הראשית, אנחנו יודעים. נקודה. נגמרו כל השאלות. רבנות מקומית זה סניף של הרבנות הראשית. הרב המקומי שליט. לפעמים יש יותר התייעלות, לפעמים יש ירידה באיכות המוצרים כדי להוריד עלויות. זה לא ככה. יש גם מה שנקרא קרטלים ומונופולים. נעזוב פה את הדיון הכלכלי. כללית, התחרות שומרת עליו. אבל לא תמיד יש תחרות הוגנת. מאחורי הגב שלנו הם עושים הסכמים. זה אסור על פי החוק. זה נקרא קרטל. כל מוכרי עפרונות עושים הסכם ביניהם במחיר גבוה. אין תחרות, זה לא. יש מונופול. אני היחיד. זה גם אסור על פי החוק. אבל אולי יעשו תחרות רבנים? הרב שמקל הכי הרבה. וזה באמת. זה ככה אגב. מי הרב שלך? הרב נוח. הוא נוח לבריות. לא כל דבר תחרות. טוב. עד כאן. תיאבון. שאלה אחרונה. מי שרוצה להחמיר איזה קשרות, זה לא קבוע. יש דברים שהבד"ץ יותר, יש דברים שהרבנות הראשית יותר. יש לה חימאים ומערכות שלמות של הכיפות. ושם לאו דווקא יש. פעם היה רב אחד, רב, תן אוויר שיעור גמרא, בא לטליז והוא מחר טרף. זה כתוב בשולחן ערוך. גם האדם שאוכל כשר, יכול להיות שהוא מוכר טרף, כי הוא מקפיד על כשרות ומקפיד על התנאים. אני זוכר סיפור. היה משגיח רציני, רציני, רציני. היה לו המפתח של החנות. בבוקר בא לפני כולם, פותח, יושב כל היום שם בחנות של בשר, כולם יוצאים, סוגר מפתח. וגם שם רימו. אין רימו. באו ל... מנולן, איבדתי את המפתח. תוכיח שהבית שלך, הבית שלי, עשה לו מפתח רזרבי, היה בא בלילה, מכניס בשר טרף. מי שרוצה לרמות, יכול לרמות.
אם אתם רוצים ללמוד איך מכנים, 180 מיגו של רמאים בגמרא. מי שילמד גמרא, הוא יפה לרמאים, לארץ הרמאים. לא כדי לרמות, כדי למנוע חולים. טוב, רמאות נעימה.